נתוני העוני שמפרסם היום הביטוח הלאומי מדברים על יותר ממיליון ושבע מאות אלף עניים בישראל ואחד מכל שלושה ילדים. אלה המספרים. כתבנו אורי רווח מביא את סיפורה של ילדה רעבה אחת בירושלים. היא בת שמונה, כיתה ב'. הילדה הזאת הולכת לישון כמעט בכל ערב רעבה. שמעתם נכון. אולי מוגזם? לא. היא הולכת לישון רעבה. ביקשתי לחם ולא היה. אז מה עשית? אז אמא אכלה לשכנה. ואם השכנה לא יכולה לתת, אז מה את עושה? אז אמא הלכה לשכנה אחרת. ואם בכלל אין, אז מה עושים? נשארים רעבים. אני הולכת לבית ספר בלי אוכל. מי נותן לך? מורה. מה היא נותנת לך? לחם מגבינה. אביה חלה במחלת דם לפני שנתיים. הייתי רוצה לחם, ממתקים. מה עוד? ושתייה. מה את מבשלת? עוף. את אוהבת לאכול עוף? כן. למה? כי זה טעים. ומה בבית? יש לכם עוף? לא. בכלל? בכלל. שלושת אחיה של איילה מגיעים איתה יום יום לאכול ארוחה חמה בבית התמחוי לילדים של יד עזרא ושולמית בירושלים. בשאר שעות היום אוכל עבורה הוא בגדר חלום. שאני נמצאת כאן יותר כיף לי מהבית. למה? כי כאן יש לנו מה לאכול ויש לנו מה לשחק.